במדינת ישראל. סוטר, בכיר, קצין, אני רוצה שאתם תדעו דבר אחד. אנחנו פעילים חברתיים, יש המון קבוצות שמייצגות מגוון של נושאים. כל הנושאים האלה נוגעים גם אליכם. אנחנו לא סתם נלחמים כי אנחנו נהנים להילחם, אנחנו לא נמצאים במחאות כי אנחנו נהנים לצאת לרחובות. אנחנו עושים את זה כי מישהו צריך לעשות את זה. אני פונה אליכם כי אני יודע שאתם לא רק שוטרים, מעבר לכך שאתם שוטרים, יש לכם גם משפחות, הורים, ילדים, אחים, דודים. אם כל אחד מכם יפתח את העיניים ויסתכל מסביב, אתם תשימו לב שגם במשפחות שלכם, אם זה משפחה קרובה או משפחה רחוקה, יש אנשים שנמצאים במצבים שלנו, במצבים שעליהם אנחנו מוחים. אנחנו מוחים להשבת ילדים על ידי הרווחה, ילדים חטופים שנלקחו לא בצדק. אנחנו נלחמים על דיור ציבורי, אנחנו נלחמים על יוקר המחיה. אנחנו נלחמים ונאבקים על מגוון מאוד רחב של נושאים. כשאנחנו מגיעים למשל להפגנות, בחלק מההפגנות אתם מתייחסים אלינו כאילו באנו להתפרע ובאנו לעשות בלגן, וזה לא באמת כך. אנחנו באים להוציא לתודעת הציבור ולמחות בפני חברי כנסת, ראשי משרדים, ראשי ראש ממשלה, שרים. אנחנו באים למחות בפניהם על עוולות שקורות לנו. העניין הוא שהעוולות לא קורות רק לנו, כמו שאמרתי, העוולות קורות גם לחלק מכם, לבני משפחה שלכם. אני יודע באופן אישי, מכיר שלושה קצינים במשטרת ישראל שהתאבדו כתוצאה מגירושים ושלא נתנו להם לראות את הילדים שלהם. הם לא חלק מאיתנו, אנחנו לא נלחמים גם בשבילם, אנחנו נלחמים גם בשבילכם. כל אחד מכם גר בבית, משלם ארנונה יקרה, משלם הרבה על דלק, על מזון. זה לא עושה אתכם שונים מאיתנו, אתם בדיוק כמונו. רק התפקיד שלכם מגדיר אתכם כשוטרים, זה הכל. אני יודע שבתקופה האחרונה יש מספר שוטרים, לא רב במדינה ובמשטרה, שמאחיר את העבירה ויוצר אנטגוניזם נגד המשטרה ונגד כל הכלל השוטרים. אנחנו יודעים שרוב השוטרים עושים את עבודתם נאמנה. אנחנו יודעים שרוב השוטרים הם לא מושחתים, הם לא מכים אנשים, הם לא עוברים על החוק. אז יש קומץ קטן ואנחנו מבינים את זה, ואנחנו באמת לא מתייחסים לאותו קומץ קטן. אבל רובכם אנשים כמונו, וכשאנחנו נצליח להשיג הקלות ביוקר המחיה, זה ישפיע גם עליכם בדיוק כמו שזה משפיע עלינו. ולכן אני פונה לכל שוטר במדינת ישראל, אנחנו עושים הפגנות, אל תנהגו בנו באלימות, אנחנו לא באנו להיות אלימים. תנו לנו לצעוק את מה שאנחנו רוצים. אנחנו מבינים שאתם שוטרים וזה עבודה שלכם, ואתם צריכים למלא הוראות. אבל אם יגידו לכם פשוט לראות בבן אדם, אתם לא תעשו את זה, כי אתם תדעו שההוראה הזו היא לא תקינה, היא לא בסדר. אתם לא תראו בבן אדם סתם ככה. יש הוראות שאתם מקבלים מלמעלה שהן לא תקינות, ורובכם עושים אותן, מבצעים אותן, כי זו החובה שלכם כלפי המפקדים שלכם, כלפי השלטון. אבל גם לכם כשוטרים יש שיקול דעת. מה שאנחנו מבקשים מכם זה להקשיב, להקשיב למה אנחנו אומרים באמת, והאם זה עוזר גם לכם, והאם יש מקום באמת לאלימות ולמעצרי שווא. תודה.